<laughs> בעזרת השם נראה היום תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ט"ז חלק ראשון. התורה היא קצרה אבל, אבל עמוקה מאוד. רבנו מתחיל את התורה במאמר שמובא בגמרא במסכת בבא בתרא, בדף ע"ג ע"ד, שם הגמרא מביאה כמה סיפורים שהם ודאי לא כפשוטם. סיפורים הם... סיפורים מופלאים והגמרא דרכה שהיא אומרת סיפורים שהם לא הגיוניים אז היא מסתירה סודות התורה בתוך הסיפורים האלה זה נקרא הגדתות של הגמרא אז רבנו מביא בכמה תורות בלקוטי מאורן כמה וכמה מהסיפורים האלה שמופיעים בגמרא במסכת בבא בתרא וגם התורה הזאתי הרבנו מתחיל עם סיפור שאמר רבי יוחנן רבי יוחנן מספר זימנה חדה אבא כאזלינן בספינתה יום אחד נסענו בספינה וחזינה אי קברה וראינו דג דג גדול דאפיק רישה ממאיה שהוציא את הראש שלו מהמים ודמיה עינה כתרי סהרי והעיניים שלו דמו לכל עין דמה לירח זה היה בצורה של ירח ונפיץ מאיה מתארתה אוסיה כתרי מברי דסורה והוציא בכל עין יצאו הרבה הרבה מים מה, כמו, מהנערות של סוריה ואז ככה מספר רבי יוחנן ראינו דג כזה גדול שהוציא את העיניים שלו שהוציא את הראש שלו מהמים והעיניים שלו נראו כל עין כמו ירח והיו מוציאים הרבה מים כמו, כמה מים הוציאו כמו הנערות בסוריה ככה סיפר רבי יוחנן אז הכל זה רבנו מפרש שזה סודות, שהכוונה שרבי יוחנן רצה להגיד כמה וכמה סודות של התורה אז הוא הלביש את זה בכזה סיפור. מדוע הדרך של הגמרא לעשות את זה כשחז"ל רצו לגלות לנו דברים מאוד עמוקים תמיד הם היו מלבישים את זה באיזשהו סיפור. זה, זה הדרך של הצדיקים להלביש בסיפורים סודות גדולים. אז רבנו מתחיל לפרש את, הסיפור, את המעשה הזה של רבי יוחנן וגם ולא רק רבנו מפרש את זה יש עוד הרבה צדיקים הבן איש חי בפירוש על הגמרא שנקרא בן יוידע והמהר"ל מפראג ועוד הרבה צדיקים פירשו את הסיפורים האלה שמופיעים בגמרא במס... במסכת בבא בתרא אומר, אומר רבנו קודם כל שרבי יוחנן אמר יום אחד שטנו בספינה מה הכוונה מה זה הספינה הספינה שטה בים הים זה ים החוכמה וכל שיט שהחזל מספרים שהם שטו בספינה וראו דברים מוזרים הכוונה שהם שטו בים החוכמה כדי להתבונן בעומקות, בעומק סודות התורה אז זה מה שרבי יוחנן אומר ששטנו בספינה הכוונה התבוננו בעומק ובסודות התורה וראינו דג שמוציא ראשו מהמים על מי מרמז הדג אז זה יש כלל גדול הדגים תמיד מרמזים על צדיקים מדוע? מכיוון שחז"ל אומרים כל שבמים הוא טהור כל חיות הים, כל חיות הים הם טהורים ולכן הדגים מרמזים על העניין, על עניין של צדיקים. לכן גם לא צריך לשחוט דגים. בגלל שהם טהורים גם לא צריך לשחוט אותם. הורגים אותם ואפשר כבר לאכול אותם. בדרך אגב נגיד פה איזה מעשה, מע, מעשה שמובא, מובא בגמרא שאלה. הגמרא שואלת שאלה. יש חיה שחיה במים והחיה הזאת והחיה הזאת זה נקרא כלב ים אבל למעשה זה חיה שחיה במים הגמרא שואלת האם כלב ים נקרא חיית ים או חיית יבשה מה, מה הדין שלה חיית ים או חיית יבשה אומרת הגמרא הדין של הכלב ים שזה חיית יבשה ולא חלט, לא חיית ים שואלת הגמרא אם הוא חי במים למה אתה קורא לו חיית יבשה ואתה לא קורא לו חיית ים אז אומרת הגמרא במסכת חולין הגמרא אומרת מכיוון שבשעה שהכלב ים מרגיש מצוקה זאת אומרת מישהו רודף אחריו מגיע איזה כריש גדול לאן הוא יברח הוא בורח ליבשה בגלל שבשעת מצוקה הוא בורח ליבשה אז לכן הוא נקרא חיית, יבש, נקראת חיית יבשה ולא חיית ים אז אומרים הצדיקים מפה לומדים לימוד מאוד גדול כל אדם כל אדם במהותו ברגע שהוא במצוקה הוא בורח לשורש שלו, מכיוון שכלב ים בורח ליבשה לכן הוא נקרא חיית יבשה ולא חיית ים, בגלל שבשעת מצוקה הוא בורח, כל נברא בטבעו, ברגע שהוא במצוקה הוא בורח לשורש שלו. אני אספר לכם סיפור, עכשיו נזכרתי בזה בחג הפסח סיפרתי את זה לילדים שהיו איתי לפני הרבה הרבה מאוד שנים היה לי ידי טוב והוא היה מתווכח איתי תמיד על התורה ועל האמונה הוא אמר... מדבר שטויות כן אין, אין תורה אין אמונה לא, לא מאמין בכלום וכן הלאה. היינו היה לנו שיחות היינו מתווכחים על זה. יום אחד לא עלינו לא על אף ישראל היה חייל הידיד שלי היה חייל נכנס ל, ללבנון עם נגמש ועלו על מערב של מחבלים ירו להם RPG בתוך, ה, בתוך הנגמש. מי שיודע מה ש RPG עושה עושה שריפה בתוך הכלי בתוך הכלי רכב שורף את הכלי רכב אז ה... הלכתי לבקר אותו, היה פצוע, הלכתי לבקר אותו בבית חולים. אז הידיד שלי אמר לי, אמר לי, אתה יודע, כשהרגשתי את השריפה, שהגוף שלי מתחיל להישרף, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך, לא צעקתי למפקדים שלי, לא צעקתי לאבא שלי, לא צעקתי לאמא שלי. אתה יודע מה צעקתי באותו רגע? אלוקים תעזור לי. זה, זה בשעת מצוקה, כל אדם צ... רץ, צועק אל השורש שלו. השורש שלנו זה הקדוש ברוך הוא, אז לכן אנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא בשעת מצוקה. אז הדגים מרמזים על העניין של הצדיקים. אז לכן רבנו מפרש אותו דג שהוציא את הראש מחוץ למים, למה הכוונה? הכוונה קודם כל הדג זה מרמז על העניין של הצדיק. והוציא את ראשו מהמים ונראו עיניו כשני סיירה. הכוונה כל עין הייתה נראית כלבנה, כירח. מה הכוונה? אומר רבנו כי אי אפשר לצדיק להיות מחשבתו משוטה תמיד בחוכמות עליונות כי לפעמים צריך לצאת לחוץ לעסוק בדברי העולם כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה פעמים ביטולה של התורה זהו קיומה וכאשר הוציא את ראשו מחוץ למים הכוונה שהצדיק הוציא את ראשו מחוץ לחוכמות העליונות הים זה מרמס פה לעומק חוכמות התורה לסודות התורה והצדיק כמו דג אז הוא חי בתוך המים אז הוא חי בתוך החוכמות העליונות אבל גם הצדיקים הכי גדולים לפעמים צריכים להתבטל מהתבוננות ואז הם מסתכלים בעולם הזה הכוונה הם עוסקים בענייני, בענייני העולם הזה ואז שתי העיניים שלהם נראות כסיארה, כלבנה ולא כמו שבתוך המים איך העיניים שלהם נראות כשהם בתוך המים כמו שמש כשהם יוצאים מחוץ למים זה נראה כמו ירח נסביר עכשיו קצת את עומק, את עומק הדברים שרבנו כותב פה כל אדם, כל אדם יש לו את הבחינות של הצדיק כמובן אצל הצדיקים זה בחינות רוחניות מאוד גבוהות אבל גם אצלנו יש לנו זמנים שאנחנו עוסקים באיזושהי התבוננות באיזושהי השגה מתבוננים בחוכמות מאוד עמוקות לפעמים הקדוש ברוך הוא פותח לאדם קצת את המוחין הוא יכול לראות דברים רוחניים מאוד מאוד עליונים כי כל נשמה יהודית יכולה להשיג הרבה מאוד רק העולם הזה מסתיר מאיתנו את הדברים אבל לפעמים פותחים לנו בשעה שפותחים לנו אז אנחנו נקראים שעכשיו אנחנו נמצאים בתוך ים החוכמה אנחנו מתבוננים עכשיו בהשגות של התורה אבל אצל צדיקים זה קורה רק לפעמים שהם יוצאים מזה יוצאים מזה תראה בהמשך נראה למה הם יוצאים מזה הם יוצאים מזה בשבילנו, להעיר לנו מהחוכמות העליונות הם יוצאים כדי להעיר לנו קצת אבל גם אנחנו עוברים מצבים בחיים לפעמים אנחנו בתוך תורה בתוך תפילה בתוך איזושהי עמקות רוחנית אבל צריך לדעת אבל אחרי כמה זמן זה יכול להיות אחרי כמה שעות אחרי שעתיים אחרי יום צריך לעזוב את זה ולרדת למציאות העולם הזה כי כל העניין של האדם בעולם הזה זה מצד אחד לסחוד בים החוכמה להתבונן בדברים רוחניים עליונים אבל זה לא, זה לא אי אפשר להישאר אף, אף אדם אפילו לא משה רבנו לא יכול להישאר כל הזמן בדברים רוחניים הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנצא ונעסוק גם בעולם הזה וזה העניין שהדג שזה מרמז על הצדיק לפעמים מוציא את הראש מחוץ למים ואז כשהוא מוציא את ראשו מחוץ למים זה מרמז על העניין שהוא יצא מהחוכמות העליונות עכשיו להתעסק בענייני העולם שלנו בענייני העולם הזה ואז העיניים של הצדיק דומים עכשיו לירח ושהוא היה בתוך המים הם היו דומים לשמש כי השמש והירח מרמזים מרמזים על, על שתי בחינות שמש זה נקרא חוכמה הילאה וירח זה נקרא חוכמת הטעה, חוכמה הילאה זה נקרא שאנחנו מבינים דברים עמוקים כשאנחנו מתבוננים כל אחד לפי מדרגתו ובחינתו שמתבונן בדברים רוחניים עמוקים אז זה נקרא שכרגע מאיר בו בחינת שמש אבל אחר כך אנחנו צריכים לקחת את כל מה שהבנו ולרדת עם זה לעולם הזה, לרדת, לעסוק בענייני העולם הזה. לפעמים אדם בא הביתה, אם הוא נשוי, אם הוא לא נשוי זה עם ההורים שלו, אבל בדרך כלל זה קורה, הרבה פעמים זה קורה לבעל עם אשתו, הוא עכשיו בא מכמה שעות גמרא או התבודדות או שלמד ליקוטי מוהר"ן, אולי הוא גם למד כתבי רבנו הארי, הוא מרגיש שהוא מלאך, הוא לא מרגיש שהוא בן אדם, זה כבר יש לו כנפיים. לא רואים את זה אבל זה אם למי שיש זכות היה רואה שיש לו כבר כנפיים כבר יכול לרחף באוויר הוא בא הביתה איך שנכנס הביתה אשתו מאוד טרודה מאוד הייתה עסוקה היא אומרת לו בעלי היקר אתה יודע כמה חיכיתי לך יש לי סוגיה מאוד מאוד עמוקה הוא אומר סוגיה עמוקה בדיוק אני בא מסוגיות עמוקות אדרבה עכשיו אני בא מעולם של מלאכים אני יכול לפתור לך את הבעיה כן מה הבעיה אשתי היקרה היא אומרת לו תראה יש טיטולים שעולים עשר שקל ו אבל הם טיטולים עם ספיגה מאוד קטנה. יש טיטולים שעולים 25 שקל אבל יש בהם ספיגה מאוד גדולה. טיטול עם ספיגה קטנה הוא יכול להיות ארבע שעות על התינוק. טיטולים עם ספיגה ארוכה יכולים להיות שבע שעות. עכשיו בוא נעשה חשבון, היא אומרת לו בוא תעשה לי חשבון איזה טיטולים כדאי לקלוט. אם כאלה עוד כאלה. הוא אומר לה רגע אשתי את לא אבד? לא אני עכשיו לא בן אדם אני מלאך את יודעת אני בא עכשיו מהשגות אלוקות אני עכשיו באה מרוחניות מופשטת לגמרי הוא כועס עליה הוא מקפיד עליה עכשיו מטרידים מל מלאך עוסק... צריכים, צריכים לה להטריד מלאך בכאלה עניינים אז, הוא, אז מפה מתחילים הרבה בעיות של שלום בית כי היא לא, היא, לא, היא לא השיגה שום מלאך היא עכשיו הייתה סוגה, קשורה בסוגיה של, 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 של הטיטולים אז היא לא מבינה מה, מה אתה הוא לא מבין את אתה לא רואה אתה לא רואה מי, איפה אני עכשיו אוחז אני לא קשור לזה תקני מה שאת רוצה או בדרך כלל ככה הבעל לא אומר לה מה את רוצה ממני תקני מה שאת רוצה איזה טיטולים שאת רוצה תקני אבל באמת רבנו פה מלמד אותנו דבר מאוד גדול כל מה שאנחנו זוכים להעלות להתבונן זה שאחר כך שנעסוק בעולם הזה נדע באמת איך לעסוק בזה נכון איך, איך עוסקים בעולם הזה נכון מה הכוונה מה, מה עומק הדברים העיקר עיקר רצונו של הקדוש ברוך הוא הבעל שם טוב יש לו מימרה מאוד ידועה לבעל שם טוב. הבעל שם טוב אמר הקדוש ברוך הוא חפץ שיהיה לו דירה בעולמות התחתונים. הכוונה אדרבה בעולם הזה בעולם העשייה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו דירה בעולם העשייה מה הכוונה? נכון שאנחנו צריכים ללמוד אנחנו צריכים כמה שאדם יכול יותר להבין ולהשיג כל המרבה הרי זה משובח אבל זה לא העיקר מה העיקר? תיקח את מה שלמדת ותרד לעולם שלנו לעולם העשייה איך תרד לעולם העשייה עם מידות טובות זה התכלית של הכל זה נקרא חוכמת התאה חוכמת התאה זה שאחרי שלמדת מה שלמדת אתה יכול לדבר עם כל בן אדם באהבה בחיבור ביישוב הדעת לא בכעס לא בהקפדות מה אתם מטרידים אותי אתם לא רואים שאני הצדיק הכי גדול בעולם מה עכשיו אתם מטרידים אותי בדברים של שטויות והבלים נהפוך הוא אם באמת אתה הצדיק הכי גדול בעולם תדבר עם כל יהודי תרד למקום, למקום של היהודי תוכל להבין אותו שיהיה לך סבלנות אליו זה ההבדל בינינו לבין מלאכים זה, סיפרנו לפני כמה חודשים סיפרתי לפני, הייתי בבית סוהר בבאר שבע מסרתי שם שיחה לא, לא עצרו אותי רצו לעצור אותי אבל שחררו אותי בסוף אז מסרתי שם שיחה אז, אז אחרי השיחה אני הגש אליי אחד האסירים הוא אמר לי הוא שאל אותי שאלה הוא אמר לי תגיד מה ההבדל בינינו לבין מלאכים? אמרתי לו באמת אני לא יודע אמרתי לו תגיד לי אתה אז הוא אמר לי תראה המלאכים לומדים תורה גם אנחנו לומדים תורה המלאכים מתפללים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא גם אנחנו מתפללים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא לנו יש משהו שאין למלאכים אמרתי לו מה? הוא אומר לנו יש עבודה של תיקון המידות למלאכים אין כעס אין גאווה אין הקפדה אין קנאה אין עצבות לבני אדם יש את כל זה בשביל זה באנו לעולם בשביל לעבוד על המידות שלנו לתקן את המידות שלנו כל העניין זה מה שרבנו אומר שלפעמים האדם שט בחוכמות משיג דברים וזה דבר גדול מאוד דבר נפלא אבל דע שכל מה שאתה מתבונן בחוכמות העליונות הגדולות זה שאחר כך תאכל אחרי זה אתה יורד לעולם הזה עוסק בענייני העולם הזה וכל אדם חייב לעסוק בעולם הזה אז כשאתה עוסק בעולם הזה, תעסוק בעולם הזה עם האור של החוכמות העליונות. תמשיך מהחוכמות העליונות, אור לחוכמה למטה. ומה זה האור? מידות טובות. לתקן את המידות. צריך לדעת, תכלית כל התורה זה לתקן את המידות. עכשיו זה ימי ספירת העומר, והגמרא, ידוע, הגמרא במסכת יבמות מספרת סיפור נורא מאוד. כולנו מן הסתם שמענו את הסיפור הזה, אבל באמת אם מתבוננים זה סיפור נורא מאוד. במשך שלושים ושניים יום, שלושים ושתיים יום, כמה זה? זה חודש ימים. עשרים וארבע אלף תלמידים של רבי עקיבא נפטרו. אתם יודעים מה זה עשרים וארבע אלף תלמידים? מה זה אומר? כל יום שמונה מאות הלוויות. מישהו יכול להבין, וזה היו גדולי החכמים, זה לא היו אנשים פשוטים, היו תלמידי חכמים עצומים, זה התלמידים של רבי עקיבא. כל יום שמונה מאות הלוויות. אנחנו לא עלינו ולא, שלא יהיה אף צער לאף יהודי בעולם. לעד ולנצח נצחים אבל אדם רק ממקרה אחד מה אנחנו מרגישים אתם, מה זה היה עם ישראל אומרת הגמרא שואלת הגמרא על מה הייתה ההקפדה הזאת אומרת הגמרא על זה שלא נהגו כבוד זה בזה מה זה לא נהגו כבוד זה בזה אני רוצה לשאול אתכם שאלה זה שהמפרשים שואלים מה הם מה זה לא נהגו כבוד זה בזה הם, הם היו מקללים אחד את השני היו גוזלים אחד מהשני חס ושלום הם, הם היו אנשים מאוד מאוד בעלי מדרגה ומעלה היה להם את הרבי הכי גדול בעולם בתורה שבעל פה אין אף חכם גדול כמו רבי עקיבא היה להם את גדול החכמים לא נהגו כבוד זה בזה לא מספיק הקשיבו וכיבדו את דעתו של השני על זה הקדוש ברוך הוא כל כך הקפיד עליהם כזאת היא הקפדה הקדוש ברוך הוא הקפיד עליהם מפה אנחנו לומדים עד כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על בן אדם לחברו הנקודה הזאת זה כמו אש לכן המיטה שלהם הייתה בידי שמיים כי בארץ אף אחד לא יכול לשפוט כזה דבר רק הקדוש ברוך הוא יכול לשפוט כזה דבר ואם הקדוש ברוך הוא הקפיד עליהם כזאת הקפדה זה דבר לא פשוט כל זה מה זה היה אם אדם זה, המפרשים אומרים אם אדם לא מספיק עובד על נקודה למחול לשני על מה שהוא הכעיס אותו או צייר אותו גם בזה אפילו יש בחינה של טענה כלפי האדם אם אדם עושה את ההשתדלות שלו ולא מצליח על זה אין טענה לאדם אחרי, אחרי הכל אנחנו בני אדם יש לנו ניסיונות יש לנו קשיים אבל עד כמה אנחנו צריכים לעבוד על הנקודה הזאת שבן אדם של חב, לחברו וזה נקרא זה נקרא חוכמת הטעה זה נקרא לצאת להוציא את הראש מהמים להאיר את החוכמה איך להתנהג בעולם הזה בבן אדם לחברו והעיקר והעיקר זה מידות טובות אני שמעתי סיפור מה זה, מה זה נקרא מידות טובות? סיפור אמיתי שהיה קצת יותר מלפני שנה. זה התלמיד של רב חיים קנייבסקי, לא עלינו ולא על אף ישראל, זה היה לפני שנה וחצי בערך, קיבל את המחלה. היה אדם צעיר, אברך צעיר, והוא בא לרב חיים קנייבסקי, הוא סיפר לו, אמר לו, כבוד הרב קיבלתי את המחלה. אז היה, כמובן שרב חיים קנייבסקי בירך אותו שיהיה לו רפואה שלמה. הוא הלך ועבר עוד כמה שבועות המחלה רק הלכה והתחזקה והרופאים כבר התחילו לדבר דברים לא טובים שאין מה לעשות. האברך הזה בשעת הצער הוא תלמיד חכם הוא יודע מה שכתוב בגמרא אתם יודעים מה המימרה הראשונה בש"ס בכל התלמוד מה המימרה הראשונה שהגמרא מזכירה את רבי שמעון בר יוחאי הגמרא אומרת זה נושא הלכתי אבל דורשים את זה אומרת שם הגמרא כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק זה לעניין הלכתי אבל כולם דרשו את זה מה הכוונה בשעת הדחק סע לרבי שמעון זה כדאי רבי שמעון לסמוך על רבי שמעון אז אותו אברך אמר אני נוסע לרבי שמעון להתפלל לפני שהוא נסע לרבי שמעון בר יוחאי למירון להתפלל הוא אמר אני אקבל ברכה מהצדיק חיים קניבסקי ואני אסע לרבי שמעון להתפלל הוא בא לרב חיים קניבסקי הוא בא לרב חיים קניבסקי והוא סיפר את זה הוא אמר לרב חיים קדיבסקי המחלה הולכת ומתחזקת ואני אני רוצה לנסוע לרבי שמעון להתפלל אמר לו רב חיים קדיבסקי אמר לו תראה קודם כל זה שאתה רוצה לנסוע לרבי שמעון זה טוב אבל אני רוצה להזכיר לך עכשיו סיפור ואחר כך אתה תיסע לרבי שמעון אמר לו רב חיים קדיבסקי אמר לו אתה זוכר שלפני עשר שנים הייתי אצלכם בבית אמר לו כן אני זוכר אמר לו אתה זוכר למה באתי אליך הביתה אמר לו כן אני זוכר ואז הוא הזכיר לו את הסיפור הזה. היה לפני עשר שנים, רב חיים קניבסקי בא אליהם הביתה, לאברך הזה בא הביתה, והוא אמר לו, הוא אמר לו, אני רוצה לדבר עם אשתך. מסתבר שהיה בן אדם שפגע באשתו, פגע באשתו, הוא צייר אותה, היה ביניהם שידוך, הוא ביטל את השידוך בצורה שפגע בה, לא משנה היה איזשה, איזשהו שהוא סיפור שמה, וזה היה עשר שנים לפני שרב חיים קניבסקי בא אליהם הביתה זאת אומרת זה סיפור של לפני עשרים שנה בא רב חיים קניבסקי אליהם הביתה ואמר לאשתו של האברך הזה אני מבקש ממך שתמחלי לו על מה שהוא פגע בך היא אמרה לו אני לא יכולה למחול לו אני אומרת את האמת אני מקפידה הוא בא עם שטר מחילה רב חיים קניבסקי בא עם שטר יש כזה דבר בן אדם פגע בשני מחתימים אותו על שטר שהוא מוחל לו היא אמרה לו, כבוד הרב, אם אתה תגיד לי לחתום, אני אחתום. אני לא אעשה דבר שהרב לא... רב חיים קליבסקי, מה, היא לא תחתום? אבל את, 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 את האמת אני אומרת לך, לא מוחלת לו בלב. אני לא מוחלת לו. רב חיים קליבסקי היה חכם. הוא אמר, מה, אני אאלץ אותה לחתום? אז לא, זה לא פועל, זה לא תופס. הוא אמר לה, תשמעי, אני משאיר לך את ה... אני משאיר את השטר הזה פה. אם תחליטי, אם תחליטי לחתום, שבעלך יבוא וייתן לי את זה. זהו, תחליטי את. עברו כמה ימים והבעל בא לרב חיים קניבסקי עם השטר חתום. הוא אומר אשתי התבוננה חשבה על זה מחלה לו בלב שלם הנה חתום פה והיא באמת מחלה לו בלב שלם. רב חיים קניבסקי אמר לו, היא מחלה לו זה פעל כבר את הפעולה שלו קח את השטר הזה תשמרו את השטר. שמור את זה את השטר אצלך. טוב הוא באמת בא הביתה אותו אברך וכל זה זה אברך החולה עשר שנים לפני זה שם את השטר בבית אמר לו רב חיים קניבסקי עכשיו שנזכרת בסיפור סע הביתה קח את השטר מחילה קח את השטר מחילה של אשתך עם השטר הזה תיסע לרבי שמעון תבוא לרבי שמעון בר יוחאי ותגיד לו שאני שלחתי אותך ואני מבקש שאנחנו אתה ואני מבקשים ביחד שרבי שמעון בר יוחאי יפעל מחילה שלמה רפואה שלמה בשבילך בזכות זה שאשתך מחלה לא, לאותו אדם אותו יהודי עשה את זה לקח את השטר מחילה של אשתו נסע לרבי שמעון אמר הבא לרבי שמעון אמר לו רבי שמעון אני פה באתי עכשיו בהוראה של רבי חיים קניבסקי רב חיים קניבסקי אמר לי להגיד לך ש... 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 שתפעל שיהיה לי רפואה שלמה בזכות השטר מחילה של אשתי. חזר הביתה אחרי שהוא היה שם חזר הביתה אחרי שלושה ארבעה ימים הייתה לו בדיקה היה לו בדיקות רפואיות הוא בא וסיפר את זה לרב חיים קניבסקי אין לו שום מחלה הכל יתרפא בלי כלום לא רפואות לא טיפולים לא שום דבר הכל יתרפא. הרב חיים קניסקי סיפר את הסיפור הזה אמר תראה מה זה מה זה בין אדם לחברו עד כמה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את העבודה הזאת שבין אדם לחברו ובפרט בפרט איפה הניסיון הכי גדול שלנו הניסיון הכי גדול שלנו שאנחנו מקפידים בלב מקפידים בלב זה צריך לדעת כל אדם כל אדם מקפיד בלב כולנו יש לנו הקפדות בלב כולנו בני אדם ויש לנו את המידות האלה וזה לא לא דבר פשוט אבל עצם העובדה שאדם משתדל למחול לשני ל.. אומר ללמד זכות רבנו אומר תסתכל כמה ש.. נכון הוא לא התנהג בסדר הוא, מישהו לא התנהג כלפיך בסדר אבל בוא תנסה להתבונן מאיפה זה בא מה קרה מה גרם לו זה שהוא התנהג נכון לא בסדר עצם העובדה שאדם עושה את זה, עצם העובדה שאדם עושה את העבודה הזאתי, אין אצל הקדוש ברוך הוא יותר דבר חשוב מהדבר הזה. הרבה הרבה צדיקים אמרו שכל עיכוב הגאולה, כל מה שהגאולה מתעכבת זה רק על הנקודה הזאתי, על ההקפדות שיש לנו בלב אחד על השני. היום לצערנו הרב כי זה בירור, לפני הגאולה יש הרבה מחלוקות שני יהודים זה ארבע מחלוקות, שלושה יהודים זה תשע מחלוקות, יש סדרה חשבונית, זה משהו, סדרה חשבונית שעוד אף פעם ותיקאי לא הצליח להביל אותה, כי שישה יהודים זה כבר איזה שלוש מאות חמישים מחלוקות, זה ככה זה הולך לפני הגאולה, אנחנו צריכים לדעת כלל גדול, תמיד תמיד, בפרט בימי העומר, אבל תמיד, מחלוקת, לא יודע אני בורח, לא מתעסק עם זה, לא מתעסק, לא יודע מי צודק, בא אליך פלוני אומר לך תשמע אני הכי צודק בעולם, תשמע אתה הכי צודק בעולם, בסדר אתה הכי צודק בעולם, מחלוקת לא מעניין אותי, אם זה לא פיקוח נפש להציל מישהו, אם הוא לא אומר לך תשמע אני הולך להרוג אותו ואתה צריך להציל אותו אל תתעסק עם זה, מה שהוא לא תועלת ורוב של רוב, רוב המקרים זה בכלל לא תועלת, סתם לשון הרע, הוצאת שם רע, מדברים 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 ולא, ולא מפסיקים לדבר, הנקודה הזאת זה מה שרבנו אומר זה נקרא חוכמת הטעה, החוכמת הטעה זה החוכמה של העולם הזה זה איך להתנהג, איך להתנהג בעולם הזה איך להאיר פנים איך למחול אחד לשני איך לתקן את ההקפדות את הכעסים שיש בתוכנו אז הצדיק אנחנו, אצל כל אחד מאיתנו יש לנו שאנחנו זוכים לשחות בים החוכמה להבין דברים להשיג דברים להתבונן בדברים בעומק אבל אחר כך תמיד צריך לזכור הקדוש ברוך הוא תמיד מסובב סיבות שנצא משם כדי לעסוק בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא רוצה את העניין שלנו בעולם הזה. אחד, היסודות הכי גדולים של ההצלחה של האדם בעולם הזה, הרבה אנשים אומרים למה לא הולך לי, לפעמים ברוחניות, לפעמים בנפש, לפעמים בפרנסה, לא מצליח, לא, לא הולך לי. צריך לדעת, הסיבה העיקרית שלא הולך לאדם זה העניין של המידות. אדם שזוכה להוריד את הראש, לתקן את המידות שלו, אתה, תמיד הוא יצליח. אפילו יעבור קצת ביזיונות, קצת ישפילו אותו, אדרבה, בסדר, אז ממתיקים עליי דינים. אבל אם אדם יודע את הסוד הזה, יודע את הסוד הזה, תמיד הוא יצליח. סוד ההצלחה, כולם שואלים היום איך מצליחים. יש אלף קאוצ'ינגים וכל מיני שיטות היום, איך לטפל וזה. צריך לדעת, הדבר הראשון זה תיקון המידות. תעבוד על, ת, תעבוד על נקודת המידות. על הנקודה של המידות תמיד תצליח זה, זה כלל גדול בפרט בפרט בנקודה של המכילה שאדם עובד על הנקודה של עם כל השני שהוא עובד על, על הנקודה הפנימית הקדוש ברוך הוא יצליח את דרכו בכל דבר ודבר אז זה מה שרבנו אומר אז לפעמים עוסקים בחוכמות ולפעמים עוסקים בעולם הזה ועיקר עיקר העיסוק שלנו בעולם הזה זה תיקון המידות זה הדבר, זה הדבר הגדול ביותר אבל הבן אומר כמו שיש אצלנו את הבחינה הזאת יש גם אצל הצדיק את הבחינה הזאת אצל הצדיק זה קצת שונה זה קצת שונה מכיוון שהוא כבר תיקן את המידות הוא כבר עבר את כל המעברים האלה הוא כבר עבר אז מה עניינו של הצדיק מצד אחד הוא עוסק בחוכמות עליונות שאנחנו אפילו לא מכירים מה זה חוכמות עליונות של הצדיקים הם מתבוננים באורות רוחניים עליונים זה נקרא אצל המקובלים הם קוראים לזה כוונות וייחודים הם מסתכלים ב בהשגות אלוקות והם רואים שמות קודש יש בחינה כזאת אצל צדיקים גדולים זה נקרא ים החוכמה אבל אחר כך הצדיק גם הקדוש ברוך הוא רוצה מהצדיק תצא משם, תרד מהמקום הזה לך לבשביל מה הרי הוא תיקן את המידות אז למה הוא צריך לצאת משם אם הוא תיקן את המידות בשביל לעזור לנו לכל עם ישראל בשביל לעזור לנו בתיקון לכן העניין של הצדיק שהוא מאיר לנו זה העיניים של הדג שהם כמו ירח שהם מאירים בשבילנו הם מאירים את העניין של החוכמת התא. אומר רבנו והעיניים שלהם היו כמו שני, כמו שני כתרי סהרי כמו שני כתרים כמו שני צורות של ירח ולבנה כאשר אז רבנו אומר שהם היו הצדיקים דבקים בחוכמה אז הם היו מאירים כשמש וכשהם יוצאים אזי הם מאירים כירח והיה, והיה יוצא מהעיניים שלהם מים כמו הנערות בסוריה. מה זה השתי עיניים? למה זה שתי עיניים? אם זה הכל זה משל, אז למה צריך להיות פה שתי עיניים ושתי סיירה, שתי בחינת לבנה שמאירים. אז אומר רבנו פה נקודה מאוד עמוקה. ושני העיניים האלה הם בחינת שתי משיחין. שלעתיד לבוא יתגלו שתי המשיחין וכל העולם, רבנו אומר, וכל העולם כל הגויים כל העולם כל הגויים כולם יימשכו רק להגיע לשתי משיכין האלה כולם ירצו לקבל מהם כל העולם ירצו לקבל מהם כמו שכתוב בישעיהו ונערו אליו כל הגויים שהכל שה, הגויים זה הכוונה כל אומות העולם גם הגויים כולם ירצו להגיע ל, לשתי המשיכין מדוע הם ירצו להגיע לשתי המשיכין כי על שתי המשיכין הם יאירו את אור החוכמה העילה והטטעה בעולם ועכשיו הצדיק הוא מאיר לנו את הבחינה של שתי המשיחים. פה צריך קצת להבין נקודה עמוקה. לפני הרבה זמן קצת דיברנו על הנקודה הזאת, אבל זו נקודה מאוד עמוקה שצריך תמיד לעיין בה. יש פה שאלה מאוד גדולה. בעצם משיח זה עניין של מלכות. זה מלך ישראל. אם זה מלך ישראל, למה צריכים להיות שתי משיחים? במהות של הדברים. כבר הגמרא במסכת סוכה אומרת שיהיה לעם ישראל שתי משיחים. משיח בן יוסף משיח בן דוד שני מלכים שני מנהיגים לעם ישראל לכאורה יש פה שאלה למה צריך להיות שתי משיחים אם זה מלך בדרך כלל למדינה יש מלך אחד אין לה, למדינה אין שני מלכים למה צריך להיות שתי משיחים ובאמת זו נקודה מאוד מאוד עמוקה הדבר הזה למה צריך שיהיה שתי משיחים למעשה משיח בן יוסף זה בחינה של המלוכה עד רגע הגאולה עד זמן הגאולה וכשיגיע זמן הגאולה משיח בן יוסף מוסר את המלכות למשיח בן דוד ואז הוא יהיה בבחינת יועץ המשנה למלך נראה בעזרת השם ממש בקרוב נראה איך זה יסתדר שם בדיוק הסידור הזה אנחנו עוד לא יודעים אבל המלכות השלמה בסופו של דבר תהיה אצל משיח בן דוד אבל עד אז יש שני מלכים השאלה למה צריך את שתי הבחינות האלה כתוב בספרים הקדושים בספרים של קבלה והפנימיות של התורה מסבירים את כל העניין של השתי משיחים כל משיח הוא שורש של סדר של הנהגה ותיקון בעולם מכיוון שיש שני שורשים עיקריים שתי בחינות עיקריות לכן צריך שיהיה שני מלכים משיח לבחינה אחת ומשיח לבחינה אחרת ושניהם זה בעצם סדר העבודה והתיקון של העולם יש סדר ותיקון של העולם בבחינת יוסף שזה משיח בן יוסף ויש סדר ותיקון של עבודה בבחינת דוד שזה משיח בן דוד ובאמת תמיד צריך תמיד העולם אנחנו תמיד צריכים לדעת העבודה שלנו זה גם בבחינת משיח בן יוסף גם בבחינת משיח בן דוד אי אפשר זה בלא זה עד שתהיה הגאולה השלמה והכל יתקלל כבר במלך אחד שזה משיח בן דוד שזה יהיה בזמן הגאולה השלמה אבל עד אז תמיד אנחנו צריכים את שתי הבחינות האלה שיערו לנו את שתי הבחינות האלה מה, מה ההבדל בין יוסף ודוד בין משיח בן יוסף לבין משיח בן דוד בעבר קצת דיברנו על זה ויש הרבה צדדים איך להסתכל על שתי העבודות האלה על שתי הבחינות האלה אנחנו היום נתבונן בצד אחד של הדברים משיח בן יוסף זה השורש של העבודה של פשט התורה זאת אומרת יש לנו פשט התורה התורה מצווה עלינו, התורה מצווה עלינו מצוות זה פשט התורה אנחנו צריכים להתנהג להשתדל להתנהג קודם כל כפי פשט התורה ושזה משיח בן יוסף כתוב בבוקר להניח תפילין צריך להניח תפילין כתוב לשמור שבת צריך להשתדל לשמור שבת וכן הלאה זה כל השורש הזה שזה נקרא שורש העשייה כי אדם צריך לקום ולעשות דברים בשבת לא להדליק אור בשבת בבוקר להניח תפילין זה נקרא הבחינה הזאת של העבודה של פשטות התורה זה נקרא עבודה של משיח בן יוסף אבל מה זה לא מספיק מכיוון שאם רק זה היה לנו זה הדבר היחידי שהיה לנו היינו בבעיה למה היינו בבעיה כי לא תמיד אנחנו מצליחים מבחינת משיח בן יוסף אנחנו לא תמיד מצליחים הרבה פעמים אנחנו יש דברים שאנחנו לא מצליחים לקיים בפרט בדור שלנו שיש קשיים רוחניים מאוד מאוד גדולים על כל צעד ושעל אז ודאי וודאי שאם כל האמת של התורה היה רק בבחינות משיח בן יוסף אז לא היינו מוצאים ידיים ורגליים מדוע? כי הרבה דברים אנחנו לא יכולים לעשות לכן באים הצדיקים חז"ל ומגלים לנו יש עוד בחינה יש בחינה של משיח בן דוד משיח בן דוד זה העבודה הפנימית. זה עבודה יותר פנימית מהבחינה של משיח בן, בן יוסף הפנימיות של העבודה של משיח בן דוד זה הבחינה הזאת של המחשבה ושל עבודת הלב, עבודת המחשבה ועבודת הלב. והמשיח בן דוד הוא מגלה לנו סוד, הוא מגלה לנו שגם שאני לא מצליח לעשות את הדברים כראוי, לא תמיד אני מצליח לעשות את העבודה של יוסף כראוי, לא קמתי בבוקר בזמן, לא תמיד הצלחתי להניח תפילין, לא תמיד הצלחתי לשמור שבת, כל אחד איפה שהוא מתחבט, כל אחד איפה שהוא נמצא, לפי משיח בן יוסף, נכשלת, אז אין לך מה לעשות. נשלת אבל פה הפתח שלנו זה משיח בן דוד הבחינה של משיח בן דוד שזה העבודה הפנימית זה לגלות את השורש של הנשמה של האדם היהודי זה לגלות לקדוש ברוך הוא שגם בשעה שלא הולך לי גם, שאני, גם בשעה שאני לא מצליח לעשות את הדברים כראוי המש... מצד הנשמה שזה הגילוי של משיח בן דוד זה דוד המלך בתוכנו גם שעובר עליי משברים וגלים ואני לא יודע, בקושי אני יודע איך קוראים לי, ואני לא יודע באיזה שעה קמתי, אני לא יודע בכלל מה זה התפילין, קופסאות השחורות האלה. אתמול הנחתי אותה בגדלות מוחין, יכלתי לכוון את כל כוונות הרבנו הארי עם התפילין. היום אני לא יודע מה זה, זה קורה לפעמים. זה יש כזה יום ככה, יום ככה, רבנו אמר, פעם מלאך, פעם גלאך. לפעמים האדם הוא מלאך, לפעמים הוא גלאך, כומר, גלאך זה ביידיש כומר. לפעמים האדם לא מבין כלום. המש... בחינת משיח בן דוד מגלה את הבחינה שהנשמה, מגלה אני לא עוזב את הקדוש ברוך הוא גם בשעה שעובר עליי הכישלונות הכי גדולים בעולם והסתרות הכי גדולות וגם גם אם אני בדרך עכשיו לאיזה פאב אז גם שם אני לא אעזוב את הקדוש ברוך הוא זה הבחינה של משיח בן דוד זה הגילוי של הקשר הפנימי עם הקדוש ברוך הוא גם כשאני לא מצליח בחיצוניות ובאמת אלו ואלו דברי אלוקים חיים אנחנו תמיד צריכים לדעת החוכמה האמיתית אומר רבנו זה לדעת להתנהג גם מבחינת משיח בן יוסף גם מבחינת משיח בן דוד מה איך באיזה אופן קודם כל זה יוסף קודם כל משתדלים לקיים את פשט התורה מתי שאנחנו רואים שלא הצלחנו לקיים את פשט התורה עבר עלינו מה שעבר עלינו נכשלנו במה שנכשלנו שנכשל, מיד אנחנו הולכים למשיח בן דוד אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא גם עכשיו אני לא עוזב אותך לא הצלחתי לעשות את מה שאני צריך לעשות בסדר לא הצלחתי אז מה בגלל זה אני אעזוב אותך בגלל שלא הצלחתי לעשות אז אני עוזב אותך אין לי לאן ללכת יהודי הבחינה של משיח בן דוד זה לדעת שאין לי לאן ללכת גם שאני לא מצליח להיות יהודי הכי צדיק שבעולם אבל אין לי אין לי מקום אחר יש לי רק את הקדוש ברוך הוא זה כמו שאדם פעם אמר לי מישהו משל אדם מגיע הלך במדבר הגיע פתאום באמצע המדבר בלב המדבר הוא רואה איזה ארמון אז הוא שמח, אין לו כבר מים לשתות, הוא צמא, רעב, עייף, תשוש, הוא רואה פה ארמון. הוא דופק על הדלת, לא פותחים לו את הדלת. הוא דופק, לא פותחים לו. כבר כמה שעות הוא דופק. עכשיו בוא ננסה לחשוב. הוא יעזוב את הארמון? לאן תעזוב את הארמון? יש לך לאן ללכת? יש פה עכשיו 1,500 קילומטר מדבר, אין לי לאן ללכת. מה יש לי לעשות? אני אעמוד ליד הדלת, אני אדפוק עד שיפתחו לי. מקום אחר אין לי. כך זה הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. זה הבחינה של משיח בן דוד שאומר לקדוש ברוך הוא אין לי לאן ללכת גם אם אתה זורק אותי גם אם אתה משליך אותי ולא הולך לי שום דבר לאן אני אלך אין מציאות אחרת לאן ללכת אז אני עומד פה בפתח אני מחכה אומר דוד המלך בטילים טוב להסתופף בבית השם מלדור בועלי רשע מה זה הלשון הזאת טוב להסתופף בבועלי השם מה הכוונה מה זה להסתופף להסתופף זה לשון סף אומר דוד המלך אתה יודע כמה פעמים באתי לאוהלי השם לבית מדרש לבית כנסת רציתי להיכנס לא יודע סגרו לי את השער לסגירת השער גם יכול להיות בלב לא נתנו לי להיכנס לבית המדרש לא, לא פתחו לי את המוחין לא פתחו לי את הלב לא יודע אני בכלל לא ידעתי מה אני עושה שם אמר דוד המלך אתה יודע מה אני מסתופף אני מחכה על הסף אני מחכה על הסף של בית האוהלי השם בית המדרש בית הכנסת גם אתה לא פותח לי אבל לאן אני אלך אין לי לאן ללכת זה הנקודה של הגאולה זה הנקודה של משיח בן דוד שיודע לא משנה מה יעבור פה בלבוש הזה של העולם הזה את הקדוש ברוך הוא אני לא עוזב למה אני לא עוזב את הקדוש ברוך הוא? לאן יש לי לעזוב? אין לי אפשרות אחרת אין פה שתי אפשרויות אין פה אופציה אחרת זה הבירור זה הבירור של בחינה של משיח בן דוד שמגלה את הנקודה, את הנקודה הזאת מגלה את הנקודה הזאת העבודה של משיח בן דוד זה עבודה של הנשמה, זה עבודה פנימית. העבודה של משיח בן יוסף היא חשובה. לכתחילה אנחנו הולכים בדרך הזאת. והבחינה של משיח בן יוסף, משתדלים להיות צור מרע ועשה טוב על איך שהתורה אומרת לנו. אבל העבודה של משיח בן דוד זה לגלות את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא גם במקום שלא הולך לי. וזה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין אומר וזה פי אלף יותר גבוה מהעבודה של משיח בן יוסף. ולפעמים מנסים את האדם בזה מת... אחד מהדמורי גור אני לא זוכר אם זה היה שפת אמת או אמרי אמת סיפר סיפור היה לו חסיד זה היה באירופה לפני יותר ממאה שנה היה איזה חסיד גור אחד שהחליט בראש חודש אלול נפלה בליבו החלטה הוא אמר יום כיפורים זה עוד ארבעים יום ראש חודש אלול עוד ארבעים יום יום כיפורים אני בעזרת השם פועל את כל הישועות, זהו מחילה גמורה, אני מתקן, ביום הכיפורים זה אני מתקן, מראש חודש אלול הוא החליט להכין את עצמו, כל יום סליחות, התבודדויות, תפילות, הכל זה רק לבוא מוכן ליום הכיפורים. הגיע יום הכיפורים, היה הלילה, היה תפילת כל נדרי, הגיעה לתפילת כל נדרי, היה מלאך, 40 יום של הכנה, זה לא פשוט, כל, כל 40 יום, מקווה, תבילות, תבילות, התבודדויות, חשבון הנפש, הכל הוא עשה ארבעים יום, תפילת כל נדרי ערבית של יום הכיפורים הוא היה מלאך. הלך לישון מיד אחרי התפילה הלך אמר אני קם בעלות השחר מתכונן לתפילה עם, עם הרבי עם האדמו"ר וזהו השנה הזאת ממתיקים את כל הדינים. הלך לישון מוקדם כדי שהוא יוכל לקום גם לקום מוקדם. ברוך השם פתח את העיניים הוא רואה שהשעה 11 בבוקר. <laughs> 40 יום של הכנות של חלקה קם <כם> ב-11 בבוקר. הוא <uer> ראה כשהוא ראה את השער, רואה את השמש כבר עוד מעט בחצות היום, איפה שחרית, איפה מוסף, איפה יום הכיפורים, כל ההכנות, כל ההכנות שלו. הוא קם, נטל ידיים, אמר ברכות השחר, ככה מספר האדמו"ר, אני לא זוכר אם זה אמרם את השפת אמת, אמר החסיד הזה, אמר ליצר, שמע, לקחת לי שחרית, לקחת לי מוסף. את השמחה ואת האמונה לא תיקח ממני, עכשיו אני רוקד. והתחיל לרקוד, התחיל, התחיל לרקוד. רקד גמר את הריקוד אמר עכשיו אני הולך להתפלל כבר כמעט היה סוף מוסף מנחה אמר לו אז עכשיו מתחיל יום הכיפורים שלי אני לא שם לב בסוף יום הזה בסוף יום הכיפורים אחרי תפילת נעילה היה מנהג אצל החסידים זה לתת שלום לאדמו"ר הוא אמר איך אני אגיד שלום לאדמו"ר הוא ישר יראה מה עבר עליי אבל אין ברירה חייבים זה חסיד לאדמו"ר שלו, לא, לא יעבור עליו שהוא לא ילך לקבל את ברכתו אחרי יום הכיפורים כשהוא בא אליו הוא בא כולו לא מלא בושה הצדיק, אותו אדמו"ר, ראה את כל מה שעבר על החסיד הזה. תפס לו את היד ואמר לו אני רוצה להגיד לך משהו. מה שפעלת בשמחה שלך לא היית פועל באלף תפילות של שחרית של יום הכיפורים. פעלת בזה שאמרת ליצר לא, את זה לא תקבל ממני. לקחת לי שחרית לקחת לי מוסף. עצבות לא תקבל ממני. אמרו לו בזה פעלת יותר מאלף תפילות של שחרית של יום הכיפורים. בדבר הזה. זה הנקודה של משיח בן דוד אני, הנקודה של משיח בן יוסף זה כן זה לקום אנחנו רוצים לקום מוקדם להתפלל מעומק הלב רוצים את העבודה הזאת. משיח בן דוד יודע לקום אחרי כל הכישלונות ואחרי כל הנפילה להגיד לקדוש ברוך הוא לא הצלחתי אני הכישלון הכי גדול שבעולם אבל אני לא עוזב אותך והאדם לא, פועל בזה אדם פועל בזה יותר מכל הפעולות שהוא יכול לפעול בבחינת, בבחינת משיח בן, בן יוסף מדוע כי אז אז האדם מגלה את החיבור של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא. בעבודות, שזה גם חשוב, אתה מגלה את הבחינה החיצונית של הקשר עם הקדוש ברוך הוא. אבל בבחינה הזאת אתה מגלה את הבחינה של הפנימיות. לכן הדור שלנו זה בחינה של גילוי משיח בן דוד הדור שלנו. כי צריך להתגלות משיח בן דוד, אז אנחנו עוברים הרבה בירורים. מה דוד המלך כותב בתהילים? כל משבריך וגליך עלי עברו. מה זה כל משבריך וגליך עלי עברו? טוב אנחנו מן הסתם כל אחד ראה את זה בתהילים מן הסתם גם כל אחד יצא לו לקרוא את המזמור הזה מזמור קל"א כל משבריך וגליך עלי, עלי עברו אבל כשדוד המלך כתב כל משבריך וגליך עלי עברו צריך לדעת בעבר הזכרנו את זה דוד המלך זה לא משורר מודרני אתם יודעים מה זה משורר מודרני? משור, משורר מודרני זה, זה נקרא פרוזה השראה אתם יודעים מה זה השראה? חקרתם פעם את מושג המשורר המודרני? אתם לא מכירים את זה, אתם לא יודעים מה זה. אתם לא בקיאים בדברים האלה, נכון? לא לא יודעים מה זה. אני אספר לכם מה זה משורר מודרני. פעם היה לי איזה ידיד משורר מודרני, אז הוא סיפר לי. השראה מקבלים בשתיים בלילה, שבחוץ יורד גשם, וזה טוב לפתוח את התריסים ולסגור את החלון. שתראה את הגשם על החלון. תשאיר אור קטן, אם אתה שותה קפה, תשים כוס קפה. אם אתה מעשן סיגריה זה טוב גם אם אתה מעשן סיגריה שתיים בלילה בחוץ גשם אם יש רוחות וקר זה עוד יותר טוב כי בחדר יש כמובן תנור ברור שיש תנור בחדר ואז בשעה הזאת אתה מקבל השראה ואז כותבים שירה מודרנית גם דוד המלך היה משורר. מה ההבדל? ההבדל מאוד מאוד קטן בין דוד ובין דוד המלך והמשורר המודרני זה הבדל מאוד קטן דוד המלך בשתיים בלילה שהיו סופות בחוץ הוא היה בחוץ הוא לא היה בתוך החדר זה נקרא כל משבריך וגליך לעבר כמה לילות דוד המלך ישן בשק שינה בהרי חברון בורח משאול רודפים אחריו רוצים להרוג אותו הפלישתי ורועה צאן עד גיל עשרה ושמונה בכלל איפה היה יושן איפה הבית של דוד המלך היה עד גיל עשרה ושמונה עוד נער קטן ישי אומר לשמואל הנביא שהוא בא למשוך אותו למלך הוא אומר לו שבעה, היו לו שמונה בנים אבל ישי אביו של דוד בכלל לא החזיק שדוד המלך זה הבן שלו הוא בכלל חשש שהוא ממזר הוא אמר יהיה רצון שזה ימות בכלל היה שולח אותו למקומות עם חיות רעות היה שם סיפור שלם שהוא חשב בטעות שדוד המלך בכלל ממזר אז איפה הוא היה ישן עד גיל 28 הוא ישן בדיר בכלל עוד נער קטן לנו בדיר יש לנו איזה אחד שישן שם על הקש בדיר לא רוצים בכלל להכיר אותו קראו לדוד המלך השבבניק של בית לחם כך כתוב במדרש תרבות רעה בבית לחם היה נשבר חלום לא היו שואלים שאלות, ברור מזה, הג'ינג'י הזה, האדמוני הזה שהוא כל כולו אש, לא רואים על הפנים שלו שהוא הבעיה של בית לחם? היו אומרים לו למה שבר את החלון? אמר היה מוציא כסף משלם דוד המלך, לא אומר כלום, הכל אומר, למה? למה? ישמע ביזיונו, ידום וישתוק, דוד המלך ידע את הסוד הזה, הוא לא שבר שום חלון, אבל הוא רוצה לקבל ביזיונות, דוד המלך יודע, התיקון שלי זה לקבל ביזיונות בעולם הזה, אז הוא שותק דוד המלך, אז אומר לו, אומר לו ישי אומר לשמואל הנביא אחרי שבע בנים לישי ששמואל הנביא בא למשוך אותו למלך לא היה לו בכלל אפילו אב האמין, המחשבה כלשהי שמדובר על דוד המלך היו לו שבעה בנים שבעה צדיקים יפי תואר גבוהי קומה הוא בכלל לא חשב שמה שהיה בעיניו נראה הממזר הזה אהרון עשה את העגל אומר הרמב"ן פה בפרשה אומר הרמב"ן ואהרון קיים בעצמו חטאתי לנגדי תמיד הוא זוכר את, את מעשה העגל הוא אומר איך אתה אומר שאני שעשיתי עגל את העגל זהב אני עשיתי ואיך אתה אומר שאני עכשיו הולך להשרות את השכינה לעם ישראל לדורי דורות אמר לו, אמר, אמר לו משה רבנו הקדוש ברוך הוא אמר לי שאתה תעשה את העבודה הזאת אין פה מה לשאול את השאלות עכשיו רש"י מביא פה היה אהרון מתבייש וירל וירא לגשת פחד לגשת אמר לו משה רבנו זה רש"י אני קורא את רש"י למה אתה מתבייש לכך נבחרת הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא אמר לי טוב אהרון אומר הוא מאמין למשה אין לו ברירה זה גזירת הכתוב הקדוש ברוך הוא אמר אז הוא הולך אבל באיך הוא הולך בבושה אז אומרים הצדיקים אומרים שמשה רבנו אמר לאהרון למה אתה מתבייש לכך נבחרת בפשטות תוותר על הבושה כי הקדוש ברוך הוא גזר עליך שאתה תהיה הכהן הגדול אבל הצדיקים דורשים את זה קצת אחרת למה נבחרת לעבודה הזאתי? בגלל שאתה מתבייש בגלל שאתה מתבייש אתה נבחרת לעבודה בגלל שאתה מקיים בך אתה הטיל הנגדי תמיד בזכות זה נבחרת אהרון הולך ועושה את העבודה שמשה מצווה עליו שחט את כל הקורבנות של היום הזה היו קורבנות מיוחדים נקראים נקרא קורבנות של היום השמיני של, של משיכת השכינה המשכן השראת השכינה בעם ישראל ואז מה היה סימן מה היה סימן לעם ישראל הסימן לעם ישראל שתרד אש מן השמיים ותשרוף את הקורבנות לא אש, לא אש תחתונה צריך אש עליונה כי רק האש העליונה יכולה לעשות כזאת פעולה עשה את כל העבודות אהרון עשה את כל העבודות האלה רש"י אומר רש"י מביא פה בפסוק כ"ג ראה אהרון שקרבו כל הקורבנות שהוא הקריב את כל הקורבנות ונעשו כל המעשים ולא, ולא ירדה שכינה לעם ישראל היה מצטער ואומר יודע אני שכעס עלי הקדוש ברוך הוא בגללי לא יורדת שכינה לעם ישראל תראו איזה בושה עכשיו כל עם ישראל מחכה הנה אהרון אתה עשית את כל העבודות מה הם רואים עומדים שמה ומחכים עומדים ומחכים זה אנחנו אם מישהו רק מסתכל עלינו שעשינו איזה טעות איזה בושה אנחנו מרגישים תראו לכם כל עם ישראל שישים ריבו מסתכלים עכשיו על אהרון ומצפים הנה אתה עשית את העבודות לא יורדת אש מן השמיים אומר רש"י אמר מש... אהרון למשה אמר כך אחי כך עשית לי שנכנסתי ונתביישתי מה הבאת אותי לבושה הזאת ראית שלא רציתי לעשות את העבודה הזאת אני יודע שבגלל זה כל זה קורה אומר רש"י מיד נכנס משה לתוך אוהל מועד אמר לקדוש ברוך הוא תרחם עלינו אתה אמרת לי אני לא קבעתי שזה אהרון, תרחם, תרחם עלינו. משה ביקש מהקדוש ברוך הוא שהם, שהוא ואהרון לא יעברו את הבושה הזאת, לא יורדת אש מן השמיים. איזה בושה, זה היה עשר דקות, עשר דקות האלה, מה קרה לאהרון בעשר דקות האלה? נשפך דמו מרוב בושה. אהרון נכנס, משה נכנס, התפלל, ירדה שכינה, ירדה אש מן השמיים, שרפה את הקורבנות. יש שמחה יותר גדולה מזאת? איזה שמחה. ברוך השם מה, מה, מה אהרון רואה מה עכשיו אהרון רואה הוא רואה התביישתי איזה שפיכות דמים עברתי את הבושה הכי גדולה אבל ברוך השם הכל הסתדר מה קורה מיד אחרי זה כמה דקות אחרי זה מה קורה השתי הבנים שלו שהיו צדיקים וקדושי עליון נדב ואביהו נדב ואביהו עשו טעות צריך ללמוד את הטעות שלהם זו הייתה טעות גבוהה מאוד אבל הם עשו טעות הביאו אש זרה להקטיר קטורת בתוך, ה... בקודש... בתוך... בתוך המשכן פנימה, הביא... הביאו אש זרה, מה קורה להם? שניהם נשרפים חיים, שניהם מתים, אהרון שעכשיו רק עבר את כל הבושה הזאתי ואישרה שכינה בעם ישראל, כמה דקות אחרי זה, מה, הוא... מה קורה לו? הוא מאבד את שני הבנים הבכורים שלו, נדב ואביהו, איזה יום עבר על אהרון הכהן, מהבוקר הוא כולו מלא בושה בכלל לא רוצה לעשות את זה משה הרבנו אומר לו אין מה לעשות הקדוש ברוך הוא אמר לי שזה אתה עובר את כל הבושה הזאת שלא יורדת אש עד שמשה נכנס מתפלל בשבילו מתפלל בשבילו מיד אחרי זה מה קורה? הוא מאבד את שתי הבנים שלו מה אהרון פעל באותו היום? להשרות שכינה בעם ישראל לכל הדורות מישהו יכול להבין את הדבר הזה? הצדיק שאישרה את השכינה בעם ישראל לנצח נצחים לכל הדורות הכל הקדושה של, של המשכן, של בית המקדש, הכל נמשך מהעבודה של אהרון הכהן ביום הזה. מה עבר עליו באופן אישי על אהרון הדבר הזה? זה נקרא כל משבריך וגליך עלי עברו. אהרון יכול להגיע למרירות, להגיד לקדוש ברוך הוא מה אתה רוצה ממני? אהרון, מה כתוב? מה עשה אהרון? וידום אהרון. אהרון מקבל את הכל באהבה. לא מבין שום דבר לא מבין בכלל מה רוצים ממני, אני עושה מה שאומרים לי, אני לא מבין שום דבר. וידום אהרון, בזכות זה זכה שהקדוש ברוך הוא ידבר אליו בדיבור ישיר, ככה חז"ל מביאים את זה, בהמשך הפרשה הזאת. מה אנחנו לומדים מפה? רואים שהצדיקים, ועמך צדיקים כולם, בדור שלנו זה ודאי ועמך צדיקים כולם עוברים את זה, כל משבריך וגליך לעבר עוברים, תהפוכות, מתהפכים מהצד הזה לצד הזה לפעמים עולים לפעמים יורדים קורא לנו את הבושות הכי גדולות בעולם אבל לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא ואז אנחנו בעצמנו לא יודעים בכלל מה קורה עם זה יכול להיות שעכשיו אתה עושה עבודה כל כך גדולה שאתה רק לעתיד לבוא יראו לך בכלל את העבודה הזאת מה פעלת איזה ישועות אולי פעלת עכשיו בשביל של עם ישראל אבל בגלל שאתה עושה עבודה רוחנית כל כך גבוהה מה קורה לך עכשיו אתה תעבור את הבושות ואת השפיכות דמים הכי גדולה בעולם יבוא אליך מישהו, אחד מטורלל לגמרי, לא סליחה מחילה עשיתי, אני עושה תשובה, זה לא יהיה מטורלל, אם זה יהיה מטורלל זה בכלל לא אכפת לך, יביאו לך את האדם הכי הגיוני בעולם, יבזה אותך בביזיונות הכי גדולים בעולם, והוא יצא עליך ביציאות הכי גדולות בעולם, ואתה לא תבין, תגיד מה אתה רוצה ממני, מה אני רוצה ממך? אתה פושע, אתה הכי גרוע בעולם, אתה מקלקל את כל העולם, ועכשיו אתה משרת את השכינה בעם ישראל, ואי אפשר להבין את זה, זה איזה, איזה מין הנהגה, רק אחו רואים מתוך הדברים האלה דוד המלך אבא שלו שהיה אב, האביב של דוד המלך ישי אומרים חז"ל הוא מת בעטיו של נחש כל ימי חיי ישי לא היה לו עוון אחד חטא אחד לא היה לו הוא מת רק בגלל החטא הדם הראשון חז"ל לא אומרים את זה ישי מת בעטיו של נחש ישי שהוא היה צדיק ירא שמיים מאוד מאוד גדול משמיים מסובבים שהוא בטוח שהבן שלו דוד המלך היה הבן השמיני שלו הוא ממזר הוא בטוח שזה אשתו ילדה את דוד המלך לא ממנו היה שם סיפור שלם איך זה קרה אבל הקדוש ברוך הוא סובב את זה עשרים ושמונה שנה הוא בטוח שדוד ממזר הוא אומר יהי רצון שדוד המלך אני אשלח אותו לראות את הצון איפה שיש דובים ואריות שיטפרפו אותו הקדוש ברוך הוא עשה לו ניסים הרג את הדובים ואת האריות דוד המלך גם את הארי גם את הדוב הרג עבדך אומר דוד המלך ישי שולח את הבן שלו לכאלה האחים מבזים אותו אחר כך שאול המלך עודף אחריו, הכל. אהרון צריך לשנות שכינה בעם ישראל עובר את הביזיונות הכי גדולים איזה יום היה לו, לאהרון. <laughs> מסכן איזה, מה הוא עבר ביום הזה. אתה עברת את כל זה. כל זה, מה עומק הדבר? מה עומק הדבר? זה, זה נקרא משיח בן דוד. שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, הוא רוצה מאיתנו את הנקודה אל תעזבו אותי גם כשאתם בכלל לא מצליחים. אני לא רוצה שתהיו יהודים טובים רק כשאתם מצליחים כשאתם מצליחים ברוך השם ואדרבה אנחנו רוצים להצליח שיש הצלחה ודאי שצריך להיות יהודים טובים אבל גם שעובר עליך הבחינה כל משבריך, משבריך וגליך עלי עברו ואתה עובר את הבושות הכי גדולות בעולם שם גם כן אל תעזוב את הקדוש ברוך הוא וזה זה, זה נק, זה נקרא נקודת משיח בן דוד וזה הנקודה שהנשמה מכירה זה האדם מכיר את, ה, את הדבר הזה אין לי לאן ללכת זה לא שעכשיו יש לי איזושהי אופציה אחרת, אופציה אחרת מה זה? זה עבודה זרה, זה, זה נקרא עבודה זרה, שאדם יודע את הנקודה הזאת וככל שהוא עובר יותר הסתרה ויותר נשאר עם הקדוש ברוך הוא, זה הבחינה של האש שיורדת ושורפת את כל הרע שבאדם, זה שורף את כל הרע שבתוכנו, ויש שאלה, לא, לא יצא לנו ללמוד לפני פסח, אז נגיד איזה הלכה ממלכות פסח, אפשר ללמוד ללכות פסח גם אחרי פסח. כתוב בתורה שאת הקורבן פסח היו צריכים לאכול, איך היו אוכלים אותו? צלי אש. אסור לבשל אותו במים, אסור לבשל אותו בשמן, מי שאוהב לטגן כבש על מחבטות, אסור לאכול ככה את הקורבן פסח. מחר תעשה קורבן אחר, תעשה, תאכל שלמים, תבשל איתו איך שאתה רוצה. קורבן פסח, צלי אש. וגם לא רק שזה צריך להיות צלי אש, זה חייב להיות צלי אש לגמרי. אם מי שהיה מבשל אותו במים היה עובר פה על איסור דאורייתא. מי שהיה צולה אותו 60% היה עובר על איסור דאורייתא. היה מקבל מלקות, בית דין היו מלקים אותו. צריך, צריך שקורבן פסח יהיה צלי אש גמור. למה, מדוע? כתוב בספרים הקדושים, אבני ישכר כותב, מדוע היה צריך להיות צלי אש? מכיוון שקורבן פסח זה היה אור רוחני מאוד מאוד גדול. מי ש... שנזכה בעזרת השם שנה הבאה לאכול קורבן פסח, אז ה... בשעת אכילת הקורבן פסח היו מקבלים הערה רוחנית מאוד גבוהה מעין ההערה של הגאולה. מכדי לקבל את האור הגדול הזה, מה צריך לעשות? לשרוף באש. חייבת לרדת אש, לרדת אש לשרוף את כל הדמים שבתוך הקורבן, בתוך הכבש היו דמים. האש הייתה שורפת את כל הדמים, הדמים זה הנפש הבהמית. צריך לשרוף את כל הדמים וכל הבושות שאנחנו עוברים בשעה שאדם נשאר עם הקדוש ברוך הוא הוא נעשה ראוי לקורבן פסח אז הוא יכול לקבל את האור של הקורבן פסח שזה בחינה של האור של הגאולה זה הסוד של הצלי צלי אש אז אנחנו עוברים שפיכות דמים עוברים בלבולים כל משבריך וגליך עלי עברו אבל מי שזוכה להחזיק מעמד באמונה בתפילה בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא ש... הוא בעצמו עכשיו הקורבן פסח, מסובבים אותו על הזה, מסובבים אותו על העץ רימון, יש עץ רימון, היו לוקחים עץ מיוחד, מכניסים בקורבן פסח, מסובבים אותו עד שיהיה צלי גמור, אז מה עושים לנו? שמים אותנו על עץ רימון, מסובבים אותנו על האש, עוד ביזיונות, עוד כישרונות, עוד הסתרת פנים, אדם הוא כבר צועק, אבל תדע לך עכשיו שרופים לך את כל הרע, האש הזאת שורפת לך את כל הרע, בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה